וקדימה, ללחוץ כל קיביצה. אוקיי, בסדר, אני רואה שכולם רחצו, זה בסדר גמור. 5, 4, 3, 2, 1, המערכת נתעלת. מוכנים? במידה ואתם רוצים לעבוד בחופש הגדול, מאיזה גיל החוק מתיר לכם לעשות זאת? 15.5, 14, 16, קדימה לענות. מאיזה גיל מותר לכם לעבוד? 14! בואו נראה מה מצב הנקודות! חטיבת זאב! עם 196 נקודות! כמובן, הכל עוד פתוח! השלימו את המשפט! איזהו השיר? השמח בחלקו, הלומד מכל אדם שיש לו ממון הרבה. איזה הוא השיר? בואו נראה מה התשובה. השמח בחלקו. אנחנו נראה סרטון שממחיש בצורה כל כך מדהימה את המשפט הזה. Why should it be like this? I don't know. It's not fair. Yeah, I know. There's nothing that we can do. I don't want to be like this. Me neither. I wish I was like him. I want to be like him. I want to be like him. I want to be like him. Sorry to take so long, dear. Are you ready to go now? כמה חשוב לנו להיות שמחים במה שיש לנו ולא להסתכל על הדשא של האחר. הקבוצה הזוכה היא חטיבת יד גיורא עם 985, מקום שני חטיבת רעות, מקום שלישי חטיבת זאב. יפה מאוד, תודה רבה לכם. קודם כל אני מאוד מקווה שנהנתם מהפעילות הזו, וזו הזדמנות להגיד תודה רבה ליאיר כהן מחברת כיוונים אל עצמי, תודה לכם, תודה רבה, מגיע לו. מחיאות כפיים.
occupied.